ראש ענף מתנדבים מחוז תל אביב, סנ"צ טוביה, מש"קים, מפקדות בסיסים, סק"מים, מתנדבים, מתנדבות יקרים, אורחים נכבדים. ערב טוב וברוכים הבאים לערב שכולו מילה אחת, תודה. תודה לכם על נתינה ענקית שכל מטרתה לסייע למשטרת ישראל ולתושבי המדינה להפוך את המקום שבו אנו חיים למקום טוב יותר. תודה לכם על שהקדשתם מזמנכם הפנוי והיקר שעות רבות למען הציבור ולמען הקהילה, וזאת מבלי לקבל תמורה. נכון שלפעמים רכב לא היה, ואם היה, המזגן לא עבד. נכון שלפעמים מכשיר הקשר שבק, האפודה בלויה, היחס לא משהו, הגיוס ארוך ומתיש, אך למרות הכל, אתם מחויבים ונקראים לכל קריאה ומסייעים לשוטרי המרחב לעמוד בכבוד בכמות גדולה כל כך של משימות. מרחב איילון אינו מרחב פשוט, זה מרחב עם אתגרים רבים, אוכלוסייה מגוונת,